שלום, עבדתי עם יוסף מתיווך אוסטרי במשך הרבה זמן, קניתי דירה בבית שמש, ופשוט אני אומר לכם, המסירות והנאמנות והיעילות שלו, פי מיליון ממה שציפיתי, פשוט היה כיף ענק לעבוד איתו, דואג לכל דבר, כל פרט, חושב, עובד קשה, באמת שווה, ממליץ. יוסף היקר, אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה על כל העזרה, על כל התמיכה, על כל השירות, טלפונים בשעות לא שעות, על הדאגה. אתה חבר אמיתי, נכנסת אלינו ללב, תודה רבה לך שעזרת לנו למכור את הדירה שלנו, ועשית את זה בחיוך, באהבה ובכיף. אין חוויה יותר טובה מזה, אנחנו מודים לך מאוד. תודה רבה. פנינו לנתי אוסטרי כי רצינו למכור את הדירה שלנו. זאת הייתה תקופה של מלחמה והעסקאות נתקעו, ואנחנו היינו בלחץ של זמן כי היינו צריכים כבר לשלם לדירה הבאה שלנו. ובאמת בזכות נתי והצוות שלו והמון סייעתא דשמיא הצלחנו ועשינו את העסקה הכי טובה עם התנאים שלנו ובסכום שרצינו ולא שקל פחות. אז אני ממליצה לכל מי שרוצה למכור או לקנות נכס, באמת אוסטרי זאת בחירה נכונה ומדויקת, ואני ממליצה ממש על המשרד של נתי והצוות שלו. מעבר לזה שהתהליך התנהל בצורה כל כך נוחה ונעימה, וההגעה של הלקוחות והתיאומים, באמת עשיתם עבודה ממש טובה, ואני מודה לכם. תודה רבה. משפחת אוסטרי היקרים, אני מה זה מודה לכם על העסקה ביג טיים שארגנתם פה. כל התהליך מההתחלה הרגשתי את הלב שלכם. יוסף הרגשתי את דפיקות לב שלו. הוא איתי כשמצליח, איתי כשיורד, איתי כשעולה. לכך כל ההתנהלות שלכם והליווי הצמוד. הרגשתי שאני בעיניים עצומות הולכת לישון בלילה רגועה, מבסוטה. אתם אנשים ישרים, אין לכם משחקים, אנשים של אמת. התחברתי לכם כמו משפחה, הרגשתי את זה. אני גם מעריך אתכם מאוד על הזמינות, על השקיפות, על היחס הטוב, על המחיר הטוב, על כל התהליך. רק בלעדיות ורק אצל אוסטרי. מחפשים גם למכור את הדירה שלכם במהירות ובמחיר מעולה? צרו קשר עוד היום, אנחנו כבר נדאג לשאר. אוסטרי, מקצועיות זה נכס.